ידענו אש, ידענו רעם, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר ברחה לה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי. הקשר שלי עם ענת היה קשר מאוד מאוד חזק, מאוד חזק. אני רק בשביל להדגים את הקשר הזה, אני רוצה להקריא לכם גלויה. שהיא כתבה לי ליום הולדתי באוקטובר, 14 לאוקטובר 99, כתבה לי את הגלויה ממלבורן. היא כתבה כך: חמוד שלי, רק רציתי לומר כמה אני אוהבת אותך וכמה אתה יקר לי. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. מאחלת לך המון שמחה, אושר, בריאות, ובכלל רק טוב. חמוד, זה המקום להודות לך על כך שתמיד היית שם בשבילי, ותמיד ידעת כיצד לתמוך ולעזור. שוב מזל טוב. אוהבת חזק, בתך הקטנה, ענת. זה רק מראה כמה הקשר שלנו היה מאוד מאוד חזק. ענת הייתה הכי רזה בעולם, עם הרגליים האלה המקושטות שלא מתחברות אף פעם. הדבר הכי רזה בעולם, ובצבא אני חושבת שהגיעה לשיא הרזון, נכון? כן. הכי רזה כזה. קפה וסיגר. והיה תיק ענקים, התיקים האלה של הצבא, והחורס, פרדס חנה, נגיד פרדס חנה, והיא רצתה להוציא את התיק מהבגז' או מה שזה לא יהיה, ומישהו אמר, את רוצה עזרה? היא אמרה לו, לא, אין צורך, משהו כזה. היא הייתה עם התיק על הגב, היה תיק אחד על הגב, נכון, היה תיק ענקי על הגב, ואז יש את הבגז'ים הענקיים האלה של האוטובוס, הציעו לה עזרה, היא לא הסכימה, איך שהיא פותחת לנו את הבגז של האוטובוס, כמו צו שמתהפך על הגב, והרגליים פרפרות לו ככה והוא לא יכול לקום, זה מה שקרה לה. היא פשוט אחורה. היא בליבי עכשיו, בתוך ליבי, כמו הרבה צללים, כמו הרבה שבילים, כמו עשן. היא רק שלי עכשיו, היא בחובי, כנוף הרבה עלים, כמנהר חולים, עכשיו היא כאן. אהבתיה, אני יודע זאת פתאום. בימי שישי אני ענת הייתה מנקה בתים, ואחרי שהיא הייתה מסיימת היינו אוכלות ביחד ארוחת צהריים, הייתי מכינה שניצל סויה וצ'יפס וסלט, והיינו מדברות וזה, והיה לי מאוד כיף איתה בתור אחות מקסימה הייתה, ויש לי רק זיכרונות טובים ממנה, אני מאוד אוהבת אותה וקשה לי בלעדיה. אנחנו שתינו מאוד אהבנו סרטים, וטיול שלנו לא היה כזה טיול מטיילים עם מתיקים על הגב וטרקים עניינים. אני חשבתי שכאילו, שיחקתי אותה, אני באמת רוצה לעשות טרקים, היה לי מאוד נוח להתחבא
הרבה מאחורי ענת, שזה היה ברור שהיא לא תעשה טרקים. כאילו, המקסימום זה היה טיולי יום, עשינו את הטנגוררו קרוסינג בניו זילנד, שזה נחשב יחסית לטרק יומי קשה, אבל בזה זה הסתיים. אז זה היה טיול כזה, היה לנו אוטו באוסטרליה, אוטו בניו זילנד, ואז אהבתנו לסרטים גם התבטאה בהרבה ביקורים בבתי קולנוע ברחבי אוסטרליה, ניו זילנד. החלטנו ללכת לראות סרט, אנחנו עומדות בתור לכולל לקנות כרטיסים, זה בערך אנחנו ועוד זוג זקנות, ושמעו אותנו כנראה מדברות בעברית, אז פנו אלינו לשאול מה, התחילו לדבר, מה אתם עושות, ופה ושם, אתם חייבות להישאר פה, אתם חייבות להישאר. אנחנו חברות של הכתבת המקומית, ואנחנו נקרא שתבוא לראיין אותך לעיתון שלנו. באותו יום, ב-12:30 בלילה, אני ישבתי פה בבית, בסלון, דפקו בדלת. אני פותח את הדלת, ובחוץ עומד שוטר ועוד איזה אחד או שניים מהמשמר האזרחי, ואומרים לי, אתה אבא של ענת, ניסה לבית חולים, היא בהלל יפה. ואני לא יודעת, שאלתי שאלות, מי, שוטר מה, לא יודע שום דבר. נסעתי לבית החולים, וכל הדרך אמרתי, אני לא שקט, אני לא שקט. הגענו לחדר הניתוח, ואחרי 2-3 דקות יצא הרופא, ואמר לי שהיא הגיעה כבר לבית החולים ללא דופק, ולמעשה לא היה ניתן, כבר הגיע למעשה ללא רוח חיים. ונכנסתי, הייתי צריך לזהות אותה, ונכנסתי וראיתי אותה שמה. נתתי לה נשיקה. הייתי ילד בלילות עצוב משוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת, את היית אהבת מאוהב. הייתי ילד בימים, חולם מנגן ושר, מדמה לי שאת שומעת את השיר הראשון בחיי. מסתכל איך את רוקדת, מסתובבת ונצמדת, רק אני צופה מהצד. אני נשאר ואת עוזבת רחוקה.